אומר הצמח צדק מה זה מוכין דאבא? הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר מוכין דאבא זה שגם כשאדם נמצא בהסתרת פנים, נמצא בצמצום, נמצא באיזה קושי, הוא גם כן יכול ויש לו את הדעת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת מוכין דאבא זה יותר גבוה ממוכין דימא. ושימו לב מתי אנחנו מקבלים ומתקנים בחינה של מוכין דאבא? בזמן ההסתרה, בזמן הצמצום, בזמן הקושי, שם אנחנו יכולים לתקן את הבחינה של מוכין דאבא. מה, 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 מה העבודה שלנו? כשיש מוחין דהימה אף אחד לא שואל מה העבודה. למה? הלב של האדם כבר מריץ אותו. הוא פתאום קם בארבע בבוקר, רץ למקווה, קורא תהילים, רץ לנץ, או, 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 הוא לא מהעשרת הראשונים, הוא פתח את הבית כנסת, זה כל, כל כולו אש אש להבה לקדוש ברוך הוא. מה זה? ברוך השם, קיבלת מוחין דהימה. מחכה, אתה צריך לעשות זה, אמא לא יכולה להיות בלי אבא, אתה צריך גם אבא. מתי אני יכול לקבל את אבא? עוד יומיים, שלושה, שבוע, שבועיים, ייקחו לך את הכל. ייקחו לך את כל האור הזה. ואז תיפול להסתרה ולצמצום מאוד גדול. שמה אתה יכול להמשיך מוחין דאבא. איך ממשיכים מוחין דאבא? עכשיו אני בחושך. איך אני, אני ממשיך בתוך החשיכה הזאתי, מבחינה של מוחין דאבא? אומר הצמח צדק, תסכים עם הקדוש ברוך הוא. תסכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותך, הוא הביא אותך למצב הזה, וכל מה שהוא עושה הכל לטובה. אל, אל תבעט בו, אל תבעט בו, הכוונה, אל תמרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה, מה קורה? יש, לכולנו יש ניסיון, לכל אחד במקום שלו, במדרגה שלו, יש תמיד את הניסיון הזה להתנגד, זה למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. המ, ומה מה הקלקול שיוצא מזה? מה אנחנו צריכים לתקן בזה? בשעה, אומר הצמח צדק, בשעה שנפלת להסתרת פנים, עכשיו זה הזמן להמשיך את הבא. להמשיך את המוחין של הבא. זה מוחין יותר גדולים ממוחין דימה. שימו לב, זה, החושך יותר גבוה מאור. יש כזו סוגיה בקבלה, בחסידות, מה יותר גבוה? אור חושך. לפי המהלך הזה, אנחנו ממשיכים את המוחין דה דווקא בזמן החשיכה, דווקא בזמן ההסתרה. אבל איך אנחנו ממשיכים את זה? אנחנו ממשיכים את זה על ידי שאנחנו מסכימים ומקבלים בתוכנו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה עכשיו, אני לא מבין כלום, אני לא יודע בכלל איפה צד ימין, אני לא יודע איפה צד שמאל. כן, הקדוש ברוך רוצה שלא תבין איפה צד ימין ואיפה צד שמאל. יש כזה דבר אצל הקדוש ברוך הוא. למה יש, כזה, למה יש כזה דבר? פה לומדים כלל ויסוד מאוד גדול. כתוב בתורה, בסיפור בריאת העולם, כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר. הקדוש ברוך הוא ברא חושך, לילה, הוא ברא אור ויום. כל סיפור בריאת העולם זה לא רק סיפור על הבריאה הכללית, אלא זה, זה סיפור גם של כל נשמה ונשמה, כל מילה. בפרשת בראשית מספרת מה שכל יהודי צריך לעבור כל ימי חייו. אז אנחנו צריכים לעבור את הלילה, אנחנו צריכים לעבור את החושך, ואנחנו צריכים גם לעבור בעזרת השם גם את האור והיום. אבל אומר הצמח צדק זה חידוש מאוד גדול. הוא אומר באמת, אם אתה זוכה לעבור את הזמן של החושך, את הזמן של הלילה, וחלק מהעבודה בזמן הזה, זה מה שהיום הרבה הרבה קשה. זה, זה אולי אחד הקשיים הגדולים ביותר, הרמח"ל כותב שזה יהיה אחד הניסיונות הכי גדולים לפני הגאולה. מה זה? סבלנות. אדם אומר כן, אוקיי, הצמצום זה מהקדוש ברוך הוא, אבל כמה זמן? נו, כבר אני כבר חודש בהסתרה. כן, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה חושך חודש בהסתרה. חלק מהקבלה, חלק מהקבלה זה גם להסכים על אריכות הזמן של הגלות. אנחנו 1948 וחצי שנים אחרי חורבן הבית. בעזרת השם, לא, זה לא יהיה 1949, כי זה יהיה, יהיה קודם לכן, בעזרת השם. עד, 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 תש, עד תשעה באב הזה כבר אנחנו נקריב קורבנות בבית המקדש, יש שם חגיגה גדולה, אנחנו נרקוד, והתהפכו הימים האלה, כמו שכתוב, לשמחה ולששון. אבל אנחנו רואים אריכות הגלות, זה בכלליות של עם ישראל, אנחנו רואים כל כך הרבה שנים הגלות. כך גם נלמד לעניין הפרטי שלנו. לעניין הפרטי שלנו, שצריך לעבור כל כך הרבה זמן וצריך סבלנות. צריך סבלנות על, ה, על, הנ, על הנקודה הזאת של, של האריכות הגלות הפרטית של האדם. מה, מה זה הסבלנות? אני לא מתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. מישהו אמר לי השבוע, אמרתי לו את זה, הרגשתי שהוא קצת רב עם הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, תפסיק לריב עם הקדוש ברוך הוא. אמר לי, אני רב עם הקדוש ברוך הוא? מה פתאום? אמרתי לו, אם אתה כועס, אם אתה עצוב, אם אתה, עצוב, אם אתה עצבני, על מי אתה עצבני וכועס? הוא אומר לי, תשמע, יש לי מספיק אנשים על מי לכעוס, אתה רוצה, אני אתן לך עכשיו רשימה מפורטת. אמרתי לו, אתה יודע, הרב דסטר כותב בספר מכתב מאליהו, אומר, כל אדם שכועס בפנימיות של הנשמה שלו, הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. אדם בא, כועס על האישה. בסדר, מה, מה, שמה? אחד, זה התות בן שלוש טיפס לה לצוואר, אחד לקח איזה שהוא, זה שבר איזה כוס על הקיר. והבת משכה לה בשמלה, וזה בכלל בחיימה רוצה איזה בקבוק. עכשיו, אם אתה בא הביתה, בואו רשם, עשית את מה שאתה יכול. היית אולי בכולל, אולי עשית, בדיוק באת משעה וחצי התבודדות, עם גדלות המוחין, באת הביתה. היא לא מדברת אליך יפה. לא, מה אתה רוצה שהיא תדבר אליך יפה? זקנה, מה זה, מטפסים עליה כבר כמה שעות בכל כיוון. אז אומר, אומר הרב דסלר, אם אתה כועס עליה, באמת באמת, על מי אתה כועס? על הקדוש ברוך הוא אתה כועס. למה? למה אתה כוס על הקדוש ברוך הוא? מה נתת לאישה כזאת? זה, זה, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות. ארבע שעות אחרי שהאדם הראשון נברא, הוא כבר אמר לקדוש ברוך הוא, מה נתת לאישה כזאת? מה אכלת? הוא אמר, אני אכלתי? האישה שנתת עמדי. כבר בעיה של שום בית ראשונה בעולם. שימו לב, עוד לא עבר חצי יום, לא עברו שש שעות, כבר, כבר היה מריבה. ודרך אגב, הזכרנו את זה לפני כמה חודשים. זה לא סתם הייתה מריבה. היה שם מכות. אתם יודעים שהיה מכות שם? <laughs> לא, לא יודעים שהיה מכות. תראו בעל התורים. אומר בעל התורים, אדם, הקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, "אכתה הדעת אשר ציוויתיך לא לאכול מנה? מה הוא אמר לו? שימו לב, קודם כל אני לא אשם. זה תמיד יהודי, קודם כל אני לא אשם. האישה שנתתה ממדי נתנה לי מהעץ ואוכל. שואל בעל התורים, בעל התורים שואל שמה שאלה פשוטה. אומר רגע, אני לא מבין, האישה נתנה לו לאכול מהעץ? היא לא נתנה לו לאכול מהעץ, ממה היא נתנה לו לאכול? מפרי העץ, היא, לא, מה, היא, הביא, היא הביאה שם איזה גזע מעץ הדעת ונתנה לו לאכול? לא, כתוב שהיא נתנה לו פרי. שואל בעל התורים, למה האדם הראשון אומר, האישה שנתת עם הדין נתנה לי מן העץ באוכל? אומר בעל התורים, היא לקחה חתיכת עץ מעץ הדעת, נתנה לו מכות ואמר לו, לא, עכשיו אתה אוכל. <laughs> ככה אומר בעל התורים. <laughs> כי בסך הכל הם היו שלוש או ארבע שעות נבראו. <laughs> רק לפני ארבע שעות הם נבראו, כבר בעיות של שלום בית. אבל שימו לב, על באמת, על מי הטענה של האדם הראשון? על מי הוא טוען בעצם? בפנימיות, בעומק של הדבר, על מי הוא טוען? מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? האשרה אשר נתת עימדי, מה נתת לי כזאת? תשמע, לא היית יכול לברוא משהו אחר? אתה הכל יכול, אני יודע, אתה הכל יכול, אני בגן עדן, אני רואה מסוף העולם עד קצהו. היית בורא, משהו יותר נוח. <laughs> זה, זה מכאן אומר הרב דסלר, שבאמת כל טענה שיש לנו, צריך לדעת בשורש, זה על הקדוש ברוך הוא. לכן, העבודה שלנו זה ללמוד, זה לימוד, זה כל החיים שלנו ללמוד את זה. זה, זה התנא הגדול, רבי עקיבא, כל ימי חייו למד את הנקודה הזאת. זה היה העבודה שלו כל ימי חייו. כל מאן דאביד רחמנא לטו אביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. זה איפה זה מתגלה, הדבר הזה, בתוכנו, שאנחנו יכולים לקבל ברגיעה, בשמחה, בשלוות הנפש, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כל, בוודאי שכולנו לא נמצאים בתכלית. אבל צריך, אנחנו לומדים את הכללים. ברגע שאנחנו נפלנו לסערת רגשות, נפלנו לכעס, נפלנו להקפדה, בבחינה הזאת אנחנו לא מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה דקות, זה בתוך הנפש שלנו. בבחינה הזאת אנחנו לא מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה היה רבי עקיבא? מה הייתה עבודתו כל ימי חייו? שהוא קיבל את זה מרבו, רבו זה היה נחום איש גמזו, כתוב בגמרא 22 שנה למד רבי עקיבא אצל נחום איש גמזו. רבי עקיבא היה גדול החכמים. מה עשרים ושתיים שנה למד אצל נחום איש גמזו? למה נקרא נחום איש גמזו? נחום איש גמזו לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 026502929. תודה רבה ותזכו למצוות. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.